محمود قدري זה היה לילה דרמטי שבמהלכו בתוך פחות מ-10 שעות הצליחו כוחות הביטחון לעצור כמעט ללא התנגדות 4 מתוך 6 האסירים שנמלטו בתחילת השבוע מכלא גלבוע. המצות כאן בנצרת מתחיל כאשר בני אחת המשפחות מתקשרים אמש למשטרה ומדווחים על שני בני אדם שעוררו את חשדם כאשר ביקשו סיוע ולאחר מכן נמלטו. כוחות של תחנת נצרת נפרסים כאן בכל האזור, עורכים סריקות שעורכות כשעה ובסופו של דבר מאתרים כאן למרגלות הר הקפיצה בדרום העיר. שניים מהאסירים הנמלטים, הם מצליחים לעצור אותם מבלי שהם מגלים כל התנגדות. גם לאחר המעצר נמשכה פעילות אינטנסיבית של כוחות הביטחון במספר מוקדים באזור העמקים. הכפר שלנו יחסית שקט, משטרה כמעט ולא נכנסת לכאן, ופתאום יש לך הרבה כוחות, זה העיר לנו נורה אדומה שמדובר במצוד אחרי האסירים. מהחפק ביישוב גנר ליוו את המבצע בנוסף למפקד המחוז הצפוני שמעון לוי ומפכ"ל המשטרה יעקב שבתאי. גם ראש הממשלה נפתלי בנט והשר לביטחון הפנים עומר בר לב. מדובר פה באנשים שהם במצב של נואשות והם עשויים לעשות מעשים קיצוניים, לנסות רעבים, צמאים, ינסו לצאת בצורה כזאת או אחרת, לכן חייבים להיות ערניים. מידע מודיעיני הוביל את הכוחות לכפר אום אל רנם, גם כאן אדם שנתקל בשני הנמלטים באחד השדות וקיבל מהם בקשה לסיוע בהסעה, סירב והתקשר למשטרה. כוח משטרה, שבק, ימם, משמר הגבול, מסוק מעל הכפר. רק ידעתי אחרי של 3-4 שעות, תפסו אותם בשעות 3 בבוקר, מתחבים מתחת המסעית הזו. במשך שעות נמשכו הלילה החיפושים בתא השטח הזה, שכולל בעיקר שטחים חקלאיים, מטעים ושטחים פתוחים. בסופו של דבר מתרכזים הכוחות בנקודה הזו במזרח היישוב אום אל רנם. זכרי אסביידי נמצא ממש ליד עץ הזית הזה, כאשר הוא ער, מהסימנים על פניו נראה שהוא גילה התנגדות כלשהי, אבל לא כזו שאיימה על אנשי הימם והשבק שהיו כאן. האסיר הנמלט הנוסף, מוחמד ארדה, נמצא כאשר הוא שוכב ממש מתחת לעגלת המסעית. כאן בנקודה הזו מצאו אותו אנשי כוחות הביטחון ועצרו גם אותו, גם במקרה הזה, ללא התנגדות משמעותית. ומסעם של השניים שהחל ערב ראש השנה בלילה שבין ראשון לשני עם הבריחה מכלא גלבוע, מסתיים ליד הארגזים האלה כאשר הם עצורים ומועברים לחקירת השבק. אני רוצה לברך את משטרת ישראל, את כוחות צה"ל ושירות הביטחון הכללי. אנחנו לא נשקוט עד שלא נתפוס את שני המחבלים הנותרים. אום אל רנם נמצאת כ-15 קילומטרים מצפון לכלא גלבוע, נצרת מרוחקת אפילו יותר. היישוב נאורה שבסביבתו עברו הנמלטים נמצא פחות או יותר במחצית הדרך. אתמול גם נמצאו באזור בלפוריה תיקים השייכים לאסירים, שבהם נמצאים בין היתר סיגריות ובגדים להחלפה. הכל בניגוד להנחת העבודה הראשונית, לפי הנטיית הנמלטים תהיה לנוע לכיוון קו התפר ושטחי הרשות הפלסטינית מדרום לכלא. ראיתי שני אנשים מפוחדים, מושפלים, רעבים, אז קפצו עליהם מערכת הביטחון וגיבלו אותם ולקחו אותם. פגעו בהם? לא, לא פגעו בהם. לא, לא, לא. לא, הם היו מפוחדים הרבה. ארבעה מתוך השישה, האחים מוחמד ומחמוד אל ארדה, יעקוב קדרי וזכרי אסביידי, השם המוכר יותר בחבורה, כבר נתפסו. כעת המצוד נמשך אחר השניים הנותרים. הנחת העבודה כעת היא שהם נמצאים בישראל, אולי אחד מהם הצליח לחצות לשטחי הרשות הפלסטינית. כוחות נמצאים וחוסמים את כל המעברים והפרצות בגדר, ממשיכים לבדוק מידע ומודיעין שממשיכים לזרום, והמרדף נמשך.